הזוהר הקדוש דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם בפרשת משפטים עמודים קס"ו עד קס"ח. אומר כאן מתחיל עדרא דמשכן. עוד תף קוף קף. תניא ברזה דרזין, רישא דמלכא, איתה כאן בחסד ובגבורה. בהי רישא, תליין, שער, נימין על נימין דינו, כל משיכותא דמתאחדן, באוי לאהבת התאה, מרא דמרעון, מרא דקשוט, מרא דמתקלה, מרא דיבבה, מרא דיללה, מרא דדינה, מרא דרחמה וטעמה אורייתא. ורא זה אורייתא דחיין, נשאה בן כולו עקרון שערי דמלכה. כלומר, משיכותא דתמשך ממלכה קדישא, וכולה נחית מעתיקה סתימה. תף קוף קף. למדנו בסוד הסודות, הראש של המלך ניתקן בחסד וגבורה. פה מפרש לנו את זה על זירנפין, אבל ודאי שאנחנו מתחילים את התיקון בערי חנפין, כמו שלמדנו בעדרא זוטא, שהתיקון מתחיל בשורש המוחין. שורש המוחין שהוא בראש דרי חנפין מתקן על ידי אחב דעתיק, שבצמצום ב' נפלו למקום ראש דרי חנפין, וראש דרי חנפין מתקן על ידי חסד וגבורה, שהם בחינת אחב דרי חנפין, אחב דעתיק, שירדו למקום ראש דרי חנפין. אחב הם שייכים לראש, אוזן חותם פה, שהם נופלים לגוף, אז הם נקראים כמו גוף, חגת זה בחינת גוף, אז אותם אחב נקראים חגת. והחסד וגבורה הם מתקנים את בית הראשים הראשונים של דרי חנפין, שראש דרי חנפין או אותן בחינות מהוות לשורש למוחין לזירנפין שהוא נקרא המלך, שבא לקשר עם השכינה. פירוש הגר שהם חב"ד נקראים ראש. המלך הוא זירנפין. וכיוון שחב"ד אלו אינם בקביעות בזירנפין, כי הוא בקביעות בווק, אלא בשעת התפילה ומועדים ובשבתות, אינם נחשבים החב"ד שלו לחוכמה ובינה, אלא לחסד וגבורה, דהיינו ווק, במצב הקביעות. וזה ההפרש הגדול בין ערי חנפין לבין זעיר חנפין. מה ההפרש? בערי חנפין הגר שלו הם בקביעות, שם הגר ממש, ואנחנו יכולים לקרוא להם חוכמה ובינה, וכולו רחמים, כי הגדול מרחם ומשפיע על התחתון. רחמים זה אומר התפשטות האור ממעלה למטה. וזעיר חנפין שגר שלו אינם בקביעות, ועל כן אפילו בזמן שיש לו גר שם חב"ד נחשבים לו כמו חגת, ויש בהם דינים. גם הגדלות שלו יש בה סוג של דינים וקטנות, והוא לא כולו רחמים. מה שאין הזוהר חושב גם תפארת. לכאורה למה אתה אומר רק חסד וגבורה? הרי יש חסד גבורה ותפארת. אז למה הוא לא חושב הזוהר גם תפארת? ומשום שאפילו בערי חנפין אין הדעת מבחינת ראש, אלא הוא תפארת שעלה לראש, שזה המושג של בחינת דעת. תפארת, היינו זעיר חנפין, שעלה לראש, שזה כמו לו, שנקרא גוף דראש. והראש בטבעו
הראש בטבעו הוא שלם, אין בו חלוקה, אין בו גוף. גוף זה חלוקה, והראש, כמו המעציל, בטבעו הוא שלם. מה שיוצר בו חלוקה זה רק ההתכללות של הראש מבחינת גוף, ולהתכללות זאת קוראים דעת או תודעה. והכריע אותה תפארת שעלתה לראש בין חוכמה ובינה, ונעשה משום זה בחינת ראש. אותה תפארת נעשתה ראש, ועל כן אין בו חידוש. במי? בתפארת. לכן לא החשיב אותו. לא החשיב אותו ואמר רק חסד וגבורה ולא תפארת. אז השאלה הייתה פה, מדוע אין מחשיב את התפארת ואומר רק חסד וגבורה? כמו שאמר למעלה תניה ברזה דרזים, רשת למעלה הייתה כאן בחסד וגבורה. למה לא בתפארת גם? רק בחוכמה ובינה ולא בדעת? אומר, דעת זה לא דבר טבעי מראש, דעת זה כמו גוף. גוף דראש. יש לו תורה כהתכללות, לא חלק אורגני מהראש, לכן קורא אותו, לא קורא אותו כחלק מהראש. והרשע איטליה אומר, בראש ההוא דזירנפין תלויים שערות, שערות על שערות, שהם כל ההמשכות שעל ידיהן, וזה מעניין לראות את ההגדרה הזאת של שערות, שהם כל ההמשכות שעל ידיהן מתאחדות מדרגות עליונות ותחתונות. כלומר, שעל ידיהן עולה מדרגה התחתונה אל העליונה, ונעשות אחת מהן, ונעשות אחת, ומהן מן השערות נמשכים. מאדוני האדונים, בעלי אמת, בעלי המשקל, בעלי הנחה, בעלי בחייה, בעלי דין, בעלי רחמים, טעמי תורה, סודות התורה, טהרות וטומאות, כולם נקראים שערות המלך. כלומר, המשכות הנמשכות מהמלך הקדוש. לאן? לתחתונים. והכל יורד מהתיק הסתימה שהוא עריך אנפין. דיינו מראש דרך אנפין. ביאור הדברים. מדרגה הראשונה שבה עלתה, היית אתה לניק ועיניים וסיימה שם המדרגה. ואחר נפלו ממנה למדרגה שמתחתיה, שעושה צמצום ב', היא מדרגת ראש הסג דאק. רק מצד התחתונים. רוצה לומר שהראש דסג הוא המייצג את אק כלפי התחתונים, ולכן בו נעשה פעם ראשונה זיווג על צמצום ב', כאשר הוא היה צריך לעשות זיווג לצורך התחתון. לצורך עצמו הוא נשאר בצמצום א' בגלגלת הביניים והחפ מלאים. כאשר עושה זיווג כדי להוציא את עולם הניקודים, או אחרי שבירת עולם הניקודים כדי להוציא את עולם הצילות, הוא יוצא בצמצום ב'. אומנם בראש הסג עצמו לא נעשה שום שינוי משהו, אלא שיצא מדרגה חדשה של 10 ספירות, שאותה מדרגה חדשה נקראים ענפי סג. כך למדנו באות א' בחלק ו', שנתלו בעשר ספירות דראש הסג דאק, והיא מכונה פרצוף השערות. למה שערות? מלשון שערת נפש. דהיינו, שוב סוער, מדוע אני חצי מדרגה ולא מדרגה שלמה. אז זה נקרא פרצוף השערות דראש הסג. אשר החלק שנשאר במדרגה, שם גלגלת ועיניים וניק ועיניים, מכונים שערות רשע, שהם לא מתפשטים למטה. והחלק שיצא ממדרגת ראש דסג, שהם אוזן חותם פה, שנפלו למדרגה שמתחתיה, לגרד הנקודים, הם מכונים
שערות זה דיקנה. זה ראש השג. עד לפה, סיפר לנו מאיפה מתחיל צמצום ב', ואומר שמתחיל מעולם הניקודים, שמי שעשה זיווג לצורך עולם הניקודים, זה ראש השג. עשה זיווג לצמצום ב', והוציא את עולם הניקודים, צמצום ב', מחלק את הזיווג הזה לגלגלת הביניים ואחאפ, גלגלת הביניים נקרא עם שערות רשע, אחאפ שירד מהמדרגה מהראש, נקרא שערות דיקנה. כל זה קרה בעולם הניקודים, אבל בעולם הניקודים הייתה שבירה, ועולם הניקודים רובו התבטל, אני אומר רובו מכיוון שהראש דקטנות עדיין נשאר, ובא עולם הצילות לאחריו שנקרא גם עולם התיקון, שבא לתקן את עולם הניקודים, והוא נקרא עולם התיקון. על זה אומר לנו, ועולם התיקון, שהוא עולם הצילות, נתלה פרצוף השערות בראש ערך אנפין דה הצילות. אשר הרחב שלו, שם שערות דיקנה, נפלו למדרגה שמתחתיו. אולי לומר, מה שאומר, נתלה פרצוף, שערות בראש דרך חמפית והצילות, צריך לומר, כאשר המקור לכך, התואם את סג, הוא עתיק דווקא. עתיק, שהוא התחיל את צמצום בית. אם כך, מדוע אינו מחשיב את עתיק? מכיוון שמדבר מעולם התיקון, ועתיק הוא רק המקשר בין עולם אק לעולם הצילות, היה צריך את עתיק בשונה מסג, כמו שסג הוא המקשר בין אק לעולם הניקודים, ככה עתיק מקשר בין עולם אק לעולם הצילות. מדוע היה צריך דווקא את עתיק? כי נוצר מושג חדש לאחר השבירה שנקרא אחאב דעלייה, שבסג אין אותו, יש או קטנות או גדלות, וכל הגדלות שהיא חזרת האחאב למקומם, היא רק גדלות של צמצום א'. גדלות מיוחדת של צמצום ב' שנקראת אחאב דעלייה, זה לא היה בעולמות, ואת זה חידש עתיק, והיות ונצרכת כזו גדלות, עשה כבר לא יכול לשמש כאמצעי לגדלותו, ולכן עתיק משמש כאמצעי, כמקשר לגדלות זו של אחאב דעלייה, הוא כולל גם צמצום א' וגם צמצום ב', והוא זה שמתחיל את צמצום ב' כלפי עולם הצילות. עולם הצילות מתחיל מערך אנפין, שהוא הראש דרך אנפין, ופה הוא אומר לנו שניתלה פרצוף השערות בראש דרך אנפין והצילות, ואנחנו נסייגים זה, היות ומדבר רק מהמקום של עולם התיקון. אבל ודאי לנו שהוא מתחיל עוד לפני, זה כמו שהיינו אומרים שעולם, שכתוב כך בהרבה מקומות, שצמצום ב' מתחיל מעולם הניקודים, ובאמת הוא מתחיל מראש השג, כלפי התחתון, כמו שאומר לנו פה, שהוא ראש השערות. אומר, עוד פעם פרצוף השערות בראש דרך אנפין. זה הצילות. השם הרחב שלו, שם שערות דיקנה, נפלו למדרגה שמתחתיו, שהם אבא ואמא דאצילות המלובשים ומלובשים שם בעת קטנות ולעת גדלות, שנעשה זיווג דאב סג דאק, הנקרא גם זיווג דנשיקים, שמעלה את האחאב ומוריד את אתה מפעתה הראש דסג דאק לסיום הדיקנה, והדיקנה דסג עולה ומתחבר בשערות רשע למדרגה אחת על מעמוד קופסה מחזק, אז יורדת גם כן היית אתה מפעתה הראש דרך אנפין לסיום הדיקנה שלו. למה? כי מגיע אור מראש השג לא בצמצום ב', מהחיבור של ראש השג למדרגה שלמה שזה נקרא אבסג. אב נקרא
ראש הטעמים, שהוא לא מחולק של סג, עם ראש הנקודות שהוא כן מחולק, נעשה זיווג שם. זה נקרא זיווג הפסג. זיווג הפסג נקרא גם זיווג בין אב לסג עצמו. מה הנכון? שניהם נכונים, אומר הרבש בחלק זה. אז יורדת גם כן, אז מה הוא אומר? הוא אומר ככה, שבעת גדלות נהיה זיווג הפסג, בראש נסג, ומשם יורדת הערה, וקוראת גם שבראש דרך אנפין, שאמרנו שהוא מצומצם מצמצומת, יבוא הפסג, ואחר יתחברו חזרה למעלה. אז אותם אחר דרך אנפין שירדו למקום אבא ואמא, חוזרים להתחבר עם ראש דרך אנפין. ואז חוזר הדיקן לדרך אנפין ועולה לסערות ראשו דרך אנפין. הוא מתחבר עמו למדרגה אחת. ובשעת חזרתו, הוא מעלה עמו גם אבא ואמא לראש דרך אנפין. בסוד אחים בחורים. כי האחפ שירדו למקום התחתון, נהיו מאוחים איתו, כמו אחים. כשהם עולים, אז הם לוקחים גם אותו איתם. ואחרי עליית הדיקנאיה, עם אבא ואמא לראש דרך אנפין, נמשכות אחריהם כל חצאי המדרגות שלמטמם שנפלו למדרגה שמתחתם. זאת אומרת, הוא יוצר איזשהו אפקט דומינו כזה, שכל האחר בכל המדרגות עולים, אבל גם זה צריך לסייג, רק במקום שמשם התחיל הביקוש. ועולות בחזרה למדרגה, למדרגתן, שעל ידי זה גם כל מדרגה תחתונה שבית קטנות הייתה לה האחר מעליונה, עולה גם היא עם החפלו לעליונה. שכן יסוד עולים לאבא ואמא, על ידי החפד אבא ואמא, שיובן בקטנות. וכן זון עולים ליסוד עם החפד יסוד, על ידי החפד יסוד שהיו בהם בקטנות. וכן נשמות הצדיקים עולים לזון, על ידי החפד זון שהיו בהם בקטנות. הרי, זה ביטן שנשמות צדיקים ביקשו. הרי שכל עליית התחתון העליון להתאחד עמו לאחד, נעשה על ידי שערות דיקן הדעריך, שאלו את הבבים על ראש דעריך. אבל איך הם יעלו? למה הם לא מעלים תמיד? מה גורם לתנועה הזאת אם הם מורידים ומעלים? שאחריה נמשכות עליית כל תחתון העליון. יוצא עם כך, שכל העליות גלויות בחיבור הזה של ראש דעריך אנפין, שהוא השורש למוחין. בנה של אחים בחורים, כשיש עלייה בעצם לצורך העניין של גלגלת העיניים, כשהחפ מתחבר למדרגה אחת עם הגלגלת העיניים שלו, אז הוא גם מעלה את הגלגלת העיניים של התחתון. יכול להיות שאם ממקום הביקוש שם בעצם כל המדרגות מתחברות, אז אני מבין שבעצם כל המדרגות הופכות להיות כדבר אחד. אז אני קצת מצייר את זה באיזושהי צורה סכמטית, אבל הם לא הופכים להיות אחד, כי תחתון העולה לעליון אף פעם לא משנה את טיבו, הוא תמיד נשאר הוא. וגם למשל, אם נשמות הצדיקים עלו עם אחפ של מלכות או של זון למקום זון, הם עולים שם רק לעיבור, הם לא הם עצמם. אחר כך הם צריכים לרדת למקומם עם מה שהם זכו שם. אבל בינתיים הזון האלה, גם את הביניים זה זון, עלו למקום ייסות, אז הם כבר לא שם. אז עכשיו עוד פעם יהיה לנו הבדל, כי סולם המדרגות אינו משתנה, אז כולם עלו, אז הם לא אותו דבר, הם לא דבר אחד. אז בכל אופן יש ביניהם איזשהו הבדל, רק שכולם עלו במדרגה. הם לא רק עלו במדרגה, הם גם הפכו מקטנים לגדולים. וזה מצב הגדלות, וזה מתקיים מצד העליון בימים טובים, במועדים, בשבתות, ומצד התחתון זה יכול להתקיים בתפילה. אין הדעת מבחינת ראש. אין מה? אין הדעת מבחינת ראש. מה זה אומר שאין הדעת מבחינת ראש? שדעת זה גוף דה ראש. ראש, עצם הראש הוא שלמות ולא גוף. ראש הוא שלמות, גוף הוא חוסר שלמות.
ודעת שנמצאת בראש, זה רק הגוף זה ראש. אז הוא אומר, מאחד יש לראש גוף, רק בהתקללות התחתון בעליון. כיצד זה קורה? כאשר תפארת שהיא בחינת גוף, עולה לראש, אז יש גוף בראש. לכן אותה תפארת שהיא גוף שעולה לראש, היא יוצרת בראש בחינת הדעת. אז הוא שואל פה, מדוע אינו חושב גם את תפארת כחלק מראש, אלא רק את חסד וגבורה? הוא אומר, כי חסד וגבורה, בטבעם, כשהם עולים למעלה, הם חוכמה ובינה, וחוכמה ובינה בטבעם הם ראש. אבל הדעת שהיא גוף דראש, אין טבע כזה. זה טבע שנגרם לאחר מכן. לכן כל הדעת בראש, זה כמו חוסר שלמות שיש בראש. ולכן, הוא לא מחשיב את זה בראש. וזה אמרו. דיינון, כל משיכותה, זה מתחתן באו אליי ותתה. שהשערות, הן כל ההמשכה, איזה שערות? שערות הזקן. איזה שערות? כמובן, שערות דיקנה. עליהם אנחנו מדברים, שערות הזקן. לכן יהודי, אם הסתכלתם, אם ראיתם פעם יהודי, הייתם רואים שיש לו זקן. ששערות הן כל ההמשכה, שעל ידיהן מתאחדות מדרגות העליונות והתחתונות לאחד, כי על ידיהן עולה כל מדרגה תחתונה לעליונה שלה. שאבא ואמא עולים לרחנפין, ויסות לאבא ואמא, וזון ליסות, ונשמות הצדיקים, לזון כמבואר. משהו שהשערות, הזקן, יוצרים אחדות. וכל המוחין דאצילות וביאה הן כל מיני הקטנות, והן כל מיני הגדלות יוצאים מפרצוף השערות, האלו שבראש הרי חנפין. וכן מפרצוף השערות של ראש זעיר חנפין, נמשכות כל מיני המדרגות של נשמות הצדיקים, זה שכותב, שנמשכין מהן מי? מרי דה מרי, אדון האדונים, שזה נקרא גר דה גר, כי גר מבחינת מכונה מרי, אדון, והיינו חוכמה. מרי דקשות, דהיינו אדון האמת, בעלי האמת, שמרי זה בעלים או אדון, אז בעלי האמת, היינו בינה. מרי דמתקלה, היינו דעת, שזה המשקל שהוא בחילת המוזניים, שהוא קו אמצעי, השוקל להערת הימין, ושמאל שיכלו להעיר יחד, שזה קו אמצעי. מרי דיבבה, מרי דיללה, שבשליטת קו שמאל בלי ימין, שהם מבחינת הגבורה, שכים ממנו דינים קשים, וכל הדבוק בו, מייבב ומיילל, ומכונים מרי דיבבה ומרי דיללה, וכן מכונים מרי דדינה. וכשקו האמצעי מייחד השמאל עם הימין, דהיינו בתפארת, יוצא מקו אמצעי מרי דרחמה, שהוא תפארת, אני מקווה שאתם רואים את המרחב. וכן טעמי תורה, בסוד הכתוב, טעמו ראו כי טוב השם. שבא מהתפארת. בסודות התורה, ובית הגדלות נמשכת מהם טהרה, ובית הקטנות נמשכת מהם טומאה. כולו יקרון צערה דמלכה, כלומר משיכותה, להתמשך במלכה קדישה. שכל מיני המשכות שנמשכים, וזירנפין באים מן השערות שלו, כמבואה ושערות ראש ריחנפין. זה שכותב, וכול הנחית מעתיק הסתימה. שורי חנפין, ששערות ראש דרך חנפין, הן השורש לשערות ראש דה זעיר חנפין. ושם לומדים את כל ההמשכות, ואת כל, את ההמשכות שעל ידיהן, מתאחדות המדרגות העליונות והתחתונות, ועל ידי האחדות הזאת, שבא ממטה למעלה, ניתנת אפשרות להמשכת אור, ותענוג אמיתי ממעלה למטה, על ידי אותה איחוי, אותם אחים, אותו קשר שנעשה לכל הבריאה כולה. תף קוף קף א'. תף קוף קף א', מצחה דמלכה פקידותה דחייביה, קאית פקדן בעובדיו,
וחי את גליין חובה היו כדי נקרא מצחה דמלכה. כלומר, גבורה התעקף בדינו והתפשט בסיטרוי, ותה השתנה ממצחה דעתיק הקדישה עד יקרה רצון. אז הרבה אנשים מדברים על כך שקוראים במצח. קוראים במצח, הכוונה היא שמסתכלים במקורו, במצח דרך אנפין. מצחה דעתיק הקדישה. ויש גם את המצח של המלך שהוא זיר אנפין, ויש גם את מצח האדם, שהמצח זה שורש. כאילו קוראים בשורש. על זה מדברים. חושבים שמסתכלים על הקווים ורואים פתאום קוסמויות. אנשים מפנטזים לעצמם כל מיני דברים. וכדאי שאנשים יירגעו קצת ויבינו את השורש של הדברים. לא כדאי לשמוע לכל אותם כאלה שמנסים להראות שהם יודעים משהו בדברים הללו. כי הכתוב על הארי שהיה מסתכל במצח והיה יודע הכל. במצח הכוונה היא בשורש האדם, לא במצח הגשמי. אחרת נצטרך ללכת ככה, שלא יראו לנו את המצח. מה? אז המצח של המלך שהוא זיר אנפין הוא פקידה של הרשעים. כשמעשיהם נפקדים ונתגלה אבונותיהם, אז נקרא מצח המלך. כלומר, הגבורה מתגברת בדיניה ומתפשטת לצד שלה. וזה נשתנה ממצח עתיק הקדישה שנקרא רצון. פירוש. בית אוזניים הוא סוד אבא ואמא, תודה רבה. שהוא סוד גרדמינה. המצח הוא סוד הדעת, המזווג לאבא ואמא. כי שם נתקן המסך מן היות שהוא סוד מלכות. דהיינו היות שעלתה לאור, לאור הבינה, הוא מיעטה אותה לבחינת אוויר. רק מה שיהיה סדר, כתוב לבינה, אנחנו נוסיף לזת דבינה, כי ודאי שלגר דבינה, או לא, לא נגיד ככה, כי אחר כך כשיגיד לנו שיורד, אז נגיד את זה. שאלתה לאור הבינה, מייתה אותה לבחינת אוויר. שמה זה אוויר? בשונה מאור, אור דחסדים. אור של תיקון ולא עצם האור. כי הוא בא על הרצון להשפיע, ולא על הרצון לקבל. שכידוע הרצון לקבל הוא מה שברא בורא והוא עצם הרצון, אז האור שבא על עצם הרצון נקרא עצמות האור. והאור שבא על הרצון להשפיע נקרא אור של תיקונים, אור דחסדים. ועל המסך הזה דיוד, שבתוך המצח, מזדווגים הבבים העילאים בזיווג גדול ונפלא מאוד, להשפיע שפע אור חסדים לכל העולמות. בזכות אותו יוד שנכנסה באור ונעשתה אוויר. מה זה זיווג גדול ונפלא? זה גדול אבל בחסדים, לא בחוכמה. הוא גם זיווג תדיר דלא פסיק שמחיה את כל העולמות. זה להשפיע שפע אור החסדים לכל העולמות, זה נקרא תדיר דלא פסיק. בהמשך נלמד שכל עולם הצילות, גם זון בקטנות זה נקרא תדיר דלא פסיק, אבל זה העיקר, זה השורש. של הזיווג תדיר דלא פסיק, יש שורש דשורש, שזה גלגל תדי עריך. זה גם עולם התשובה. הנה אומר, וזהו זיווג שאינו נפסק לעולם, דיינו, רוצה לומר, הוא לא תלוי במעשה התחתונים. שאין דוגמתו במדרגה אחרת. והיוד לא יורדת, לא יוצאת משם לאוויר. גם אם באור הבשר גדול, הוא נשאר קבוע. שום דבר לא מזיז אותו. הוא התיבת נוח שלנו. שאפילו אם יבואו המים הזדונים מהמבול,
ואפילו אם יבואו חיובי, התיבה נשארת בקביעותה. שום דבר לא נכנס אליה, לא מבחוץ ולא מבפנים. אין עליה שום השפעות. כן, זה אומר, מפנימיות, זפת מבפנים. יש זפת מבחוץ, שום דבר לא חודר. לאותו דבר, היא אזוקה, דהיינו עם טבעת של חסדים מחוסים, שום דבר לא יכול להיכנס אליה. ולפיכך, אין היוד. יורדת מן אוויר דאבבימה לעולם. משמה מתחילה היהדות. זה תיבת הנוח שלנו. משמה נמשך אברהם אבינו, דור עשירי, אחרי כל מדרגות יסות, שזה מחבר בין אבא ואמא לזעיר אנפין, זה מדרגת יסות שהיא הבינה, שמשמה זה 10 הדורות שמגיע אברהם אבינו. זה נקרא דינים מתארן מינה, מזד הבינה, שמשם גם נולד נמרוד. כי אם הייתה יורדת, היה נפסק הזיווג הגדול והנפלא הזה. וזה סוד כי חפץ חסד הוא. כי הוא, שיבינה נקראת הוא, חפץ בזיווג הגדול להשפיע. ולמרות שהיא בינה שהיא נקבה, היות והיא משפיעה חסדים, אז היא נקראת הוא. כי לכאורה היינו צריכים לומר חפץ חסד היא. לא אומרים חפץ חסד הוא. למה? כי משמשת בתפקיד של זכר. אז היא רוצה להשפיע, חפץ בזיווג גדול, להשפיע חסדים, ואינה חפצה שהיו תירד מהאוויר שלה. ולהשפיע ארוך חוכמה, כמבואר. וגם כשיתנו לה, היא לא תרצה. וזה סוד אשר מצח דרך אנפין, נקרא מצח הרצון. למה? כי דינים שביוד, שעלתה שם, נתקנו למסך המזווג את אבא ועם הילאים. למה? מה הזיווג הזה אומר? מחמת הרצון להשפיע לעולמות מאור חסדים הנמשך בזיווג דלא פסיק של אבא ואמא אליהם. בעולם הנקודים לא היה כזה זיווג. כשבא אור הפסק הוא כן הפסיק את הקטנות הזה של אבא ואמא או את החסדים האלה שהיו באבא ואמא ולכן הייתה שבירה. ונתקנה כזאת מציאות שלא תהיה שבירה. המציאות הזאת גם קוראים לה בנשמת אדם הראשון ובגן עדן, נכון אומר עדיאל, זה נקרא עץ החיים. אומנם, המצב של זעיר אנפין, בשעה שאינו מקבל ממצח דרך אנפין, אין שם הזיווג הגדול דאבבים האלה, אלא לדינים של היות שנכנסה באור הבינה. ונמצא. שמסך הזה דיוד משמש רק להעניש את הרשעים שחטאו, שלא ייהנו מאור החוכמה. והכן נכנסה באור ומייתה אותו לאוויר. זאת אומרת, אותם רשעים ששואפים ורוצים את אור החוכמה, את התענוג הגדול, פתאום אומרים להם, רגע, יש פה רק חסדים, אבל הם רוצים את ההשתוקות הגדולה, אבל אסור לקבל. אז הוא יוצר הבשר הזה שעלה לאוויר, לאוויר, זאת אומרת שעשה את האור לאוויר, שהיא אותה יוד, היא גם עונש לרשעים. וזה גם האור שגנז לצדיקים לעתיד לבוא. וזה אמרו, כד התפקדן בעובדיו, כד התגליין חוביו, כדי נקרא מצחה דמלכה, דיין. בשעה שנגלו אבונות התחתונים, ואינם אמורים לקבל אור חוכמה, אז משמש המצח של המלך, להעלים מהם אור הזה, מכוח היות שעלתה שם, ומייתה אותו לאוויר. אז אם ככה אנחנו רואים פה העלמה, וזה עונש. כלומר, גבורה הייתה כאן בדינוי, לדון את הרשעים, והתפשט בסתרוי, שהדין נתפשט להעלים האור בין הרשעים, ולהענישם. האמת היא שזה לטובתם. זה תיקון. כי אם יקבלו, יעשו את העולם. אם נתן להם להמשיך להיות במקום הזה, אז הם יקלקלו גם את עץ החיים. הם יקלקלו את אבא ואמא, את המקום, את תיבת נוח. הם באים, הם רוצים לשבור את תיבת נוח. אבל באים אריות ודובים ואש מתוך המים שהורגת אותם.
כי במצחה, וזה היה, השתלם במצחה דעתי כדי שזה יקרה רצון. כי במצח דעתי כאשר רחנפין, נתקע למצח הזה בסוד המצח שלו. כדי לזווג הבבים האלן בסוד הזיווג, זה לא פסיק לאלמין. שעתיק נותן מבחינת היסוד שלו, מאותם נהי שלו, שהיסוד הוא קו אמצעי שלהם, משם הוא נותן את האור של החסד, את האור הגדול הזה, שעובר דרך גרון, דרך אנפין, לאבבים האילאין, ושם מתקיים אותו אור גדול. זה כדי לזווג אבבים האילאין בסוד הזיווג דלא פסיק לאלמין. ועל כן היות שעלתה באור של שם, נעשתה ונעשתה למסך, הוא לרצון גדול. שהרי עליה נעשה זיווג גדול דאבבימה, אילאין כבבואר לאיל, ועל כן נקראת מצח הרצון. זה עדיין לא ישראל, זה עדיין לא זעירנפין, זה הכנה לזעירנפין. איך קוראים להכנה הזאת? נוח. תף קוף קף בית. העניין דמלכה, השגחותא דחולה, השגחותא דילאין ותתאין, וכל אינון מראה השגחותא אחי יקרון. בעינין גוונין תחדן ואינון גוונין יקרון, כל אינון מראה השגחותא דמלכה, כל חד כפו מורחה, וכולו גוונין דהנה יקרון. כמעט איתך זה השגחותא דמלכה, אחי גוונין מתערין. סיימנו עם המצח, פחות או יותר, יש עוד הרבה מה לדבר מזה, עוברים לעיניים. העיניים של המלך. היינו השגחה על כל, על כל. השגחה על העליונים ועל התחתונים. וכל אלו בעלי השגחה של המלך נקראים כך, עיניים. בעיניים מתאחדים צבעים. דיינו, לבן, אדום, ירוק. וכמובן, בת עין, שהיא המלכות, שהיא השחות באמצע העין. ובאלו הצבעים נקראים כל בעלי ההשגחה של המלך, כל אחד לפי דרכו, וכולם נקראים צבעי העין. כמו שמתראה ההשגחה של המלך, כך מתעוררים הצבעים. אם הוא ההשגחה של חסד, הוא לבן. אם ההשגחה של דין, הוא אדום. ואם של רחמים, הוא ירוק. פירוש. ההשגחה עושה עוד חוכמה. כן ההשגחה, אלא מאור החוכמה, בסוד הכתוב, כולם בחוכמה עשית. ואומר, שעיניים הוא סוד ההשגחה, דהיינו חוכמה. וגימל גווני עינה, גימל הגוונים בעיניים, הוא סוד גימל הקווים, ימין, שמאל ואמצע. ימין לבן, שמאל אדום, אמצע ירוק. שאין החוכמה מתגלה זולת על כולם יחד. ועל כן, כל גוון הוא בחינת ההשגחה מיוחדת להיותו חלק מהחוכמה. נקצר פה מאוד במאמר הזה, כמובן שנצטרך ללמוד את הכל בהתרזותה, כשנגיע בעזרת השם, באופן יותר נרחב. בינתיים פה הוא רק מתאר לנו את העיניים, שיש בהם את הצבעים שמתאחדים, והוא יכול להאיר דרכם את ההשגחה העליונה, ונדבר על זה עוד קצת בשיעור הבא, ונרחיב עוד קצת בעניין הגבות, ואיך הם מתאחדים ומה הם עושים לגבי העיניים. אולי נדבר גם לא מזכיר, אבל גם על הריסים, מה התפקיד שלהם, כדי לייצר את אותה השגחה שבאה מהעיניים. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מי הוא המלך ומה הוא ראשו? ומדוע תפארת לא נכללת בראש זה? שאלה שנייה.
היות וזעיר אנפין דאצילות הוא שורש לבחינת האדם, כיצד נלמד על ראש האדם ביחס לראש המלך, ובעיקר על פי זה מהי הדעת שבאדם? שאלה שלישית. במה שערות רשע נבדלים משערות דקנה? ומהי החשיבות הגדולה מאוד של שערות דקנה? ומדוע על פי זה חשוב סימן זה של היהודי? מהו בחינת המצח? מהו הזיווג המיוחד שנעשה במצח זה עד כדי שממנו גם מחיים את כל העולמות וגם המענישים את הרשעים? מהו בסיפורי התורה ומהו בנפש האדם? שאלה הבאה. חמישית. שאלה חמישית. מה תפקיד העיניים? למה הם משולים? ועל מה מצביעים הצבעים שבעיניים? עד כאן היום, תודה רבה.